מה שאני הולך לספר לכם היום בערב, בעצם זה מסע בעקבותיה של תסמונת, שבעברית קראתי לה תסמונת דום נשימה ושינה. כשאני אומר מסע, אני מדבר על כמעט 40 שנה של עיסוק בהפרעת שינה, שבפעם הראשונה שנתקלתי בה, היה ב-1974 בלהויה. הייתי אז פוסט-דוקטורט באוניברסיטת סן דייגו, במחלקה לפסיכיאטריה. פרופסור דן קריפקה היה המארח שלי, והתינוקת הזאת בזרועותיה של רעייתי, היום רופאה בבית חולים קרמל. אז אתם יכולים להבין מתי זה היה בתקופת חיינו המשותפים. ווילי וייל היה ראש המעבדה של סלק, שבה לינה רעייתי עבדה. יום אחד התקשר אלינו, אני הייתי במחלקה לפסיכיאטריה, יום אחד התקשר אלינו מנהל המחלקה הפנימית ואמר לפרופסור קריפקי, יש לי פציינט שיש שתי ברירות, או שאתם רואים אותו אצלכם במעבדת השינה, או שאני זורק אותו מבית החולים. כששאלנו למה, הוא אמר, בגלל שברגע שהוא נרדם, כל החדרים במחלקה הפנימית ערים. הנחירות שלו מקיצות את כולם. אנחנו שמענו על פציינטים נוחרים, ואמרנו לו, תביא אותו למעבדה בלילה, ואני לא אשכח את אותו לילה, ברגע שהוא נרדם, הבחור הפסיק לנשום, ועמדנו על יד המיטה והסתכלנו על השעונים, 10 שניות, 20 שניות, 30, 40, 50, ואז בבת אחת קולות תרועה, הוא חידש את הנשימה 3-4 פעמים, ושוב נרדם, ושוב הפסיק לנשום, וחוזר חלילה. זאת הייתה הפעם הראשונה שראיתי פציינט שסבל מאותה תסמונת, שלאחר מכן קראתי לה דום נשימה בשינה. סיפרנו את זה למנהל המחלקה, והוא אמר, פלא, האם אתם מוכנים לחזור על הבדיקה בשעות היום, כדי שכל הרופאים שלי יבואו לראות את הפלא הזה? הזמנו את הפציינט אחר הצהריים, ואני זוכר לידי היה רופא צעיר, מתמחה, ואחרי 50 שניות שהברנש לא נושם, הוא אומר לי, תאירו אותו, הוא ימות. ואז אמרתי לו, כנראה הוא ישן כך כבר כ-15 שנה. התופעה הזאת של סליפ אפניה סינדרום, הייתה תופעה שהכירו אותה בספרות כמחלה אקזוטית בשם של התסמונת הפיקוויקית. ומדוע פיקוויקית? בספר של דיקנס, מכתבים מעזבון בית הוועד הפיקוויקי, שנכתב ב-1835, ישנו תיאור של הנער הפיקוויקי שקראו לו ג'ו. והסיפור הולך כך, דפיקות נמרצות ומרעישות ביותר נשמעו בדלת, בודדות, קולניות ביותר, משל נאצלה התנועה המתמדת של המקוש, או ששכח האדם שבחוץ לחדול. אל אלוהים, מה זה? קרא פארקר וניתר ממקומו. נדמה לי שזו דפיקה בדלת, אמר מר פיקוויק, כאילו היה מקום לספק קל שבקלים לגבי זה. בעוד רגע אפתח את הדלת, אדוני, ישיב עליו לר. נראה היה שמקיש שמע את התגובה, וכדי להבהיר שלא ייתכן בשום פנים שיוכל להמתין זמן קורב, הקים רעש מחריד אוזניים. מר לאוטן מיהר אל הדלת, סובב את הידית, הדבר שנתגלה לעיניו היה נער שמן להפליא. לבוש במדי שרת, עומד אכן על המחצלת ועצום עיניים כישן. מעולם לא ראה נער שמן כמותו. מה העניין? טעה לבלר. הנער המופלא לא השיב מאומה. אך פעם אחת הניע בראשו ונדמה היה ללבלר שהוא נוחר כמעה. מניין אתה? טעה לבלר. הנער לא נתן כל אות, הוא נשם בכבדות, אך מכל שאר הבחינות היה חדל ניע. התרגום הוא תרגום של לפני 30 שנה. 3 פעמים חזר אליו לב על השאלה, וכיוון שלא נענה, התכונן להגיף את הדלת. והנה פקח הנער פתאום את עיניו, מצמץ כמה וכמה פעמים, התעטש פעם אחת, והרים ידו כאומר לחזור על הדפיקה. כיוון שמצא את הדלת פתוחה, בהה סביבו בתימהון, ולבסוף נעץ את מבטו בפניו של מר לאוטן. בשביל מה אתה דופק ככה לכל הרוחות? טעה לבלר בכעס. איך ככה? ענה הנער בקול איטי ומנומנם. פשוט כמו 40 עגלונים של עגלות נוסעים, השיב הלבלר. יען שהאדון אמר שלא אפסיק לדפוק עד שיפתחו את הדלת, כי הוא חשש שארדם, אמר הנער.
זהו ג'ו, הנער הפיקוויקי, ומכאן רופאים שראו אנשים שמנים מאוד, שהיו רדומים במשך היום, כינו אותם אנשים שסובלים מהתסמונת הפיקוויקית. יש היסטוריה מעניינת לשימוש הזה. דיקנס לא דמיין לעצמו את ההצלחה של ג'ו כדמות בספר, וזה ג'ו הנער הפיקוויקי שמופיע רק בהוצאה השלישית של הספר. הוא לא מופיע לא בהוצאה הראשונה ולא בהוצאה השנייה. חשבנו שמדובר בתסמונת פיקוויקית, וידענו שמי שבעצם תרם לפופולריות של המונח היה סידני בורוול. הוא פרסם ב-1956 מאמר באמריקן ג'ורנל אוף מדיסין, אקסטרים אוביסיטי, השמנה קיצונית, מלווה בתת עברור בועיתי, לא משנה המונח הרפואי, תסמונת פיקוויקית. אבל הפציינט שלו היה יוצא מהכלל. זה בורוול, הוא היה דיקן הפקולטה לרפואה בהרווארד, וכאשר הוא ירצה, אנשים באו לשמוע. אבל הסקיטו לפציינט. החולה הושפז בבית החולים בגלל השמנת יתר, עייפות וישנוניות. הוא נהג לאכול היטב, אבל לא עלה במשקל עד כשנה לפני האשפוז. הסימפטומים הופיעו בזמן שעלה במשקל והלכו והחמירו. לעתים קרובות הוא נרדם במשך היום, כמה פעמים אף התעלף, סבל מהתנפחויות הקרסוליים, לבסוף היה מקרה שהניע אותו לחפש עזרה רפואית. החולה נהג לשחק פוקר, בעצם הוא היה שחקן פוקר מקצועי, פעם בשבוע. ובפעם הקריטית שבה מדובר, היו בידיו שלושה אסים ושני מלכים, אבל מאחר שהוא נרדם תוך כדי המשחק, הוא כלל לא ניצל את הקלפים שבימיו. ימים אחרים לאחר מכן, הוא נכנס לבית החולים. אז הקלף ששבה, היד ששברה את גב הגמל הייתה שלושה אסים ושני מלכים. המאמר הזה נכנס להיסטוריה ותרם לפופולריות של התסמונת הפיקוויקית. אני חזרתי ארצה ב-1975 ואני תמיד מספר את התדהמה שאחזה בי שקיבלתי טלפון מהטכניון ב-1974 ואמרתי בטלפון, רגע, לא טעיתם? אני לטכניון? ואז מי שאמר לי, ולי זה היה עמי קרמון, שהוא כבר לא נמצא בטכניון, יש לנו פקולטה לרפואה. ואפילו שלחו מישהו שיריין אותי במלון קורונדו בסן דייגו, ולקח לי שתי שניות להגיד אני בא. באתי ארצה והתחלתי להתעסק בשינה, ואחד המחקרים הראשונים שביצענו היה מחקר שנועד לבדוק את ההשפעה של הפרעות שינה על תאונות במפעלים. קיבלנו את המימון ממשרד העבודה, וראיינו למעלה מ-1,600 עובדי תעשייה, הבאנו למעבדה נדגם מהם על מנת לבדוק האם באמת התלונות שלהם מלוות בהפרעות אובייקטיביות. וכאן היה לנו תדהמה. 2% מהם, וזה מאמר ראשון שהצגתי בנושא הזה ב-1980 במקסיקו סיטי, סבלו ממה שאז ראיתי בסן דייגו ב-1974 כתסמונת דום נשימה בשינה. היה להם צירוף של תלונה שהם נרדמו במשך היום, ובבדיקת הלילה במעבדה מצאנו שיש להם יותר מ-10 פעמים שהם מפסיקים לנשום בכל שעת שינה. הדבר הזה גרם לדי תדהמה. האיש הזה הוא הכהן הגדול של רפואת השינה בעולם, קוראים לו ויליאם דמנט מאוניברסיטת סטנפורד. אני הייתי מרצה צעיר, די ירוק בשטח, ודמנט אחרי ההרצאה שלי קם ואמר, פרץ, something must be wrong in the Middle East. Where do you see all these patients? זאת הייתה תדהמה. אף אחד לא דמיין לעצמו ש2% באוכלוסייה סובלים מהפרעות נשימה בשינה. האמת היא שאנחנו התבססנו על קבוצה קטנה יותר, שאני הצגתי את המאמר הראשון, ושנה מאוחר יותר העלינו את האומדן ואמרנו שבאוכלוסייה הבריאה, האנשים האלה לא פנו למעבדה, אנחנו ראיינו אותם והבאנו אותם אלינו, בין 1% ל-6% סובלים מהפרעות נשימה, או בממוצע 3.5%. כולם התעלמו מזה. אנשים אמרו, יש לכם בעיה בישראל, זה לא אופייני לכל העולם. ביל דמנט הייתה לו את מעבדת השינה הגדולה בעולם בסטנפורד, הוא טען שהוא לא ראה הרבה פציינטים כאלה והוא לא מבין מאיפה הנתונים שלנו. טוב, על פי הממצאים האלה, זיהינו 3 סימנים עיקריים של דום נשימה בשינה. נחירה קולנית וקטועה עם הפסקות נשימה, ישנוניות עימות מרובה ושינה לא מרעננת. הפציינט קם משינה וטוען, אני יותר עייף מאשר הלכתי לישון.
בינתיים, בסביבות 1978-79, התחלנו לראות פציינטים כשירות קליני. וזה מתחיל כמו תמיד, האימא שלי מתקשרת ואומרת שזה לא נעים לה, אבל יש לה שכנה שהבעל שלה נוחר, ואמרו שמהבלוק יזרקו אותו, אם לא יעשו משהו, האם אני מוכן לראות אותו. וקרוב משפחה אחר מתקשר, ובאתי אז לטכניון ואמרתי, תראו, אני מוצא את עצמי יותר ויותר רואה פציינטים, אני עוסק במחקר, מדוע שלא נפתח שירות? פשוט פציינטים יבואו, ישנו במעבדה על הכרמל, ניתן להם דיאגנוזה, אז הטיפול, כפי שתראו, עוד לא היה ברור, אבל לפחות נדע מה יש להם. לתדימתי, הסכימו, ופתחנו את המרכז לאחר מכן, קראנו לו, קודם זה היה מעבדה לאבחון הפרעות שינה, אחר כך זה היה מרכז לאבחון הפרעות שינה, והתחלנו לראות פציינטים, כאשר התברר שהנפיצות של התסמונת הזאת, של דום נשימה בשינה, היא הרבה יותר ממה שאנחנו דמיינו לעצמנו. אני מקווה שאני לא פוגע באף אחד, אבל הקהילה הרפואית הייתה סקפטית. הייתה סקפטית למעט רופא אחד. הגיעה אליי פציינטית שהופנתה אליי לאחר שהיא נרדמה תוך כדי גיהוץ, שרפה את קרש הגיהוץ ומקרש הגיהוץ את המטבח כולו, והיה לה דום נשימה מזעזע. שאלתי אותה מי הרופא שלה, והיא אמרה לי, פרופסור גדעון אלרואי, ואמרתי לה, אני יכול לדבר איתו? היא אמרה לי, כן, ואני הרמתי טלפון לפרופסור אלרואי, והוא אמר לי, תשמע, שמעתי, קראתי על זה, אף פעם לא ראיתי דבר כזה, האם אתה מוכן עכשיו לבוא עם הרישום שעשית ולהראות לי? ומאותו יום, אני חייב להגיד שגדעון אלרואי היה אחד האנשים שנתן לנו תמיכה בלתי מסויגת ובלתי רגילה לכל אורך הדרך. גדעון נפטר לפני מספר שנים. הנחירה היא מזעזעת. היא פשוט, יש כל כך הרבה אנקדוטות, אני בחרתי באחת מספר של הנרי מורטון, שהיה אחד העיתונאים הראשונים שכתבו ספרי מסע, וזה נקרא אלוף העולם בנחירות. בכל פעם שאני חושב על קילקיני, אני נזכר באלוף העולם בנחירות. הגעתי מאוחר בלילה, המבצר העתיק של קילקיני בלט לאור הכוכבים ולבוהק הנהר שזרם למרגלותיו. שבע רצון מהמראה, נפלתי למיטה עייף ורצוץ. הקצתי באמצע הלילה בתחושה מוזרה שמתרחש סביבי דבר מה יוצא דופן. מאחר שהייתי במצב של נים ולא נים, חשבתי בתחילה שגליו של ים סוער מתנפצים אל החומות, או שכל צעידתו של צבא גדול מתקרב למבצר. אבל הבלבול נעלם כערף עין. הקצתי לקולות נחירה כה רמים, כה יוצאי דופן, כה רוטטים, כה בטוחים בעצמם, עד כי אילו יצר אותם אדם ברצונו, הייתה זו יצירה של גאון. אני סולד מנוחרים. נחירה היא דבר נבזי ומביש. אני חושב שאישה הנשואה לנחרן זכאית להתגרש ממנו ללא כל ויכוח. תמיד חשבתי שאחד הכישלונות הגדולים של המדע המודרני הוא שלא המציא השתקה לנחירות. בזמן המלחמה, כאשר כולנו ישנו באוהלים, טיפול במגף היה יעיל, אם כי פרימיטיבי. אך אף מגף לא היה יכול להשתיק את הנחרן מקילקיני. הוא הרעיד את האוויר ומילא את חלל העולם, נחירותיו זעזעו את הקיר. כמה סבלתי בגלל האיש הזה. הקצב הסתני של הקונצרט הלילי שלו היה קבוע כמו צלילי מנסרה. מדי כחצי שעה הוא נתקף באביתות שגרמו לי לקוות שהוא עומד למות. צלילי הבאס העמוקים התרסקו לפתע בפיאניסימו ואז חדלו, ולפתע הוא התנשב בפראות והשמיע תרועת נחירה. נראה כאילו הוא נחנק ומשתנק, אך אז חידש את כוחותיו והנחירה שבה לקדמותה. כל אדם חייב להמציא לפני נישואיו מסמך המעיד על כך שהוא איננו סובל ממחלה נוראית זו. עם זאת, אני שמח לומר לכבודה של אירלנד שאיש זה היה סוכן נוסע אנגלי. פה יש תיאור של אדם שסובל מדום נשימה בשינה, ואני אקרא לכם אחר כך תיאור נוסף, זה מ-1930, יש לי גם אחד כזה מ-1883-6. הסממן השני זה עייפות הכרונית, הנטייה להירדמות כמו האיש המפהק של פיטר ברויגל, וגם כאן הישנוניות היא קיצונית בצורה בלתי רגילה. וזאת עדות של רופא שסבל מדום נשימה בשינה מ-1883.
התחלתי לסבול מישנוניות זמן לא רב לאחר שהתחלתי בלימודי הרפואה. במשך 3 השנים שבהם השתתפתי בהרצאות, לא היה יום אחד שלא שקעתי באחת מהן בשינה עמוקה. מצב זה הלך והחמיר בהדרגה, ועד היום איני יכול לקרוא ברציפות יותר מאשר 30 דקות, לפעמים אפילו פחות מכך, בלי להירדם. ותשמעו את זה. נרדמתי תוך כדי בדיקה וגינלית של אישה במהלך צירי לידה. נרדמתי 3 פעמים בזו אחר זו תוך כדי כתיבת מרשם רפואי. נרדמתי אפילו בכיסו של רופא השיניים תוך כדי קידוח לצורך התקנתה של סתימת זהב. והרופא הזה ממשיך וממשיך, וברור שהוא סובל מדום נשימה בשינה. מה הם גורמי הסיכון לתסמונת? מה מוביל לתסמונת? אז נתחיל בזה שהרוב הם גברים, יש על כל אישה כ5-6 גברים. הגיל גם הוא גורם סיכון. השמנה, במיוחד באזור הצוואר, היא גורם סיכון. היסטוריה משפחתית, יש לנו 3 דורות, 2 דורות. אנחנו יודעים בבירור שהבקרת נשימה, ואני עוד מעט אדבר על זה, של שרירי הנשימה באזור הלוע, יש בהם גורם גנטי. עישון, צריכת אלכוהול, במיוחד לפני השינה, גיל הבלוט בנשים, שימוש בתרופות שינה, והצרות בדרכי השימה בגלל סיבות שונות ומשומות, כולם יכולים לגרום לדום נשימה בשינה. החסימה היא באזור הלוע. אם אנחנו מסתכלים במבט פנימה אל תוך הלוע, זאת היא הלשונית, או האובולה. אלה שרידים של השקדיים, זאת היא הלשון. ככל שהמרווח הזה צר יותר, הסיכון לדום נשימה בשינה גדול יותר. והאזור שנחסם הוא האזור הזה, כאן. עכשיו, זה מבט פנימה לפציינט שסובל מתסמונת קשה. אתם יכולים לראות לשונית ענקית, ענקית. גם בשרידים של השקדיים יש רקמות בשר, והמפתח של הלוע הוא קטן מאוד. עכשיו, אחד הטיפולים, אני כבר אומר, הראשונים שהציעו לתסמונת, זה סילוק האובולה, קריטה שלה. והתגובה הראשונית נהדרת. מדוע? הניתוח הזה כואב בצורה שלא תתואר. 2 שבועות אי אפשר לאכול, ואז הפציינט יורד במכה 20 קילו, אז הוא מרגיש הרבה יותר טוב. ברגע שהוא חוזר לאכול ומרגיש טוב, הכל חוזר לקדמותו כאילו ששום דבר לא היה. עכשיו, אחד הדברים, וזה למהנדסים שבחבורה, הלחץ שאנחנו מייצרים בבית החזה בזמן שאיפה נורמלית הוא בערך 10 סנטימטר מים. לפציינט שיש דום נשימה בשינה ויש לו עצירות באזור הלוע, זה פי 6. פי 6. התת לחץ הזה בתוך בית החזה, כבר אתם יכולים לשער, יוצר שינויים פתולוגיים שאחר כך באים לידי ביטוי בהשפעה על לב ועל מערכת כלי הדם. אז המפתח פה הוא מפתח נורמלי, אם אנחנו מסתכלים על האדם הנורמלי, המפתח פה הוא צר מאוד, ובהיצרות הזאת האדם מייצר וקום, אם תרצו, לשאוב את האוויר בלחץ עצום. אם אנחנו מסתכלים על כ20,000 פציינטים שנבדקו אצלנו, הגברים בתחלת, הנשים בבורדו, אתם יכולים לראות שהגברים מגיעים אלינו בגיל יותר צעיר מאשר הנשים. ואמרתי שגיל הבלוט בנשים זה אחד מגורמי הסיכון. אבל גם הגיל בעצמו, יש מעט פציינטים בגילאים עד 30, מגיל 30 מתחילים לראות עלייה בפציינטים, רוב הפציינטים הם בגילאים של 40 עד 60. אבל שימו לב שהגברים, המספר היחסי שלהם גדול עד גיל 45, ונשים המספר היחסי שלהם גדול מגיל 50 ומעלה. אמרתי שגם משקל גוף משפיע. זאת חומרת התסמונת, 10 פעמים הפסקות נשימה בשינה, 20 פעם, 30, 40, 50, 60, וזאת מסת הגוף. אנחנו מדברים על השמנת יתר ממסת גוף של 30 ומעלה. ואתם יכולים לראות את העלייה בחומרת התסמונת, גם בגברים וגם בנשים, עם העלייה במסת הגוף. תיקחו אנשים ששוקלים 120 קילו, 100 אנשים ל-90 מתוכם יהיה דום נשימה בשינה. 90 מתוך 100. השינוי הגדול בהתייחסות הרפואית וההתייחסות הציבורית לתסמונת
בא לא אחרי הפרסום של המאמר שלנו, שפורסם ב-1981, וכמעט לא עורר תשומת לב אז, אלא כאשר טרי יאנג מוויסקונסין בדקה במעבדת השינה 602 מעובדי המדינה בוויסקונסין, ובדקה אותם לתסמונת דום נשימה בשינה, ופרסמה אותם בתנ"ך הרפואי, ה-New England Journal of Medicine. המאמר הזה, שהפך להיות המאמר המצוטט ביותר בהיסטוריה של חקר השינה בכלל, בעצם גילה שהתסמונת הזאת נפוצה ב-4% מהגברים, 2% מהנשים. תזכרו שב-1979 אנחנו עמדנו את זה ב-3.5%. אבל זה מעניין מפני שכאן התסמונת מוגדרת על ידי צירוף של התלונות במשך היום, כלומר אדם בא ואומר אני נרדם במשך היום בניגוד לרצוני, וממצא במעבדה שלפחות 5 פעמים הוא מפסיק לנשום בשעת שינה. אם אנחנו לוקחים את אותם 600 איש ומתעלמים לחלוטין מהתלונות שלהם, אלא רק מחפשים למי יש לפחות 5 פעמים בשעה הפסקות נשימה, המספרים ממש מבהילים. 1 מכל 4 גברים ו1 מכל 10 נשים. כלומר, הפרעות נשימה בשינה זה אחת התופעות הנפוצות ביותר שיש, גם בגברים וגם בנשים. ובהמשך אולי נדבר על זה. איך זה נראה במעבדה? פה יש לנו רישום לילה, אלה גלי המוח, אלה תנועות העיניים שמאפשרות לנו לזהות את שנת החלום, זה טונוס השרירים של שרירי הצוואר, EKG, מיקרופון שמאפשר לנו לזהות קולות נחירה, זרימת אוויר בפה ובנחיריים, מאמץ בית החזה, מאמץ הבטן ורמת הריווי של חמצן בדם. ושימו לב, כאן מפסיקה הנשימה, המשך הזה הוא בערך 30 שניות, כאן היא מתחדשת, כאשר יש מאמץ גדול, יש גם יקיצה ב-EEG למי שיכול, בגלי המוח, למי שמבין וקורא גלי מוח, רמת ריווי החמצן יורדת, הוא נושם 1, 2, 3, 4, 5, 6 פעמים, ושוב מתחילה הפסקת נשימה. כך שקל מאוד לזהות הפסקות נשימה בשינה. צריך לפעמים שעה שינה בשביל לדעת מה יש לפציינט. זאת היא הפסקה שאנחנו קוראים לה חסימתית, אובסטרקטיב סליפ אפניה, יש מאמץ, אין זרימה. יש גם תופעה שנקראת מרכזית, אפניה מרכזית, כאשר גם אין מאמץ נשימתי. התופעה הזאת מאוד נדירה באוכלוסייה הכללית, היא יותר שכיחה באנשים שיש להם אי ספיקת לב או אחרי שבץ מוחי. הטיפול בשתי התסמונות האלה שונה לחלוטין. עכשיו, אני רוצה לחזור שנייה רגע להיסטוריה. אחרי שראינו כמה אנשים סובלים מהתסמונת, אחד הדברים שסקרנו אותי בתור היסטוריון חובב, איך ייתכן שהספרות הרפואית התעלמה מהתסמונת הזאת לחלוטין? איך ייתכן שזה לא תואר בספרות? והייתי בשנת שבתון בבוסטון, ולאוניברסיטת הרווארד יש את אחת מהספריות הרפואיות הטובות ביותר בעולם, וביליתי הרבה מאוד ימים במרתפים שלהם, חיטטתי בספרות הרפואית, וזה סוכם במאמר Who was the first to use the term Pickwickian in connection with sleepy patients? History of sleep apnea syndrome. ובעצם ראיתי שהתסמורת תוארה, ותוארה לפרטי פרטים, אבל הממסד הרפואי פשוט התעלם ממנה. פשוט התעלם ממנה. הראשון שתיאר אותה וטעה בדיאגנוזה, הוא קרא למאמר A case of narcolepsy. נרקולפסי זה מחלת שינה אחרת לגמרי, אבל התיאור של הפציינט בעצם לא משאיר שום מקום לספק שמדובר בדום נשימה לשינה, היה ריצ'רד קטון. ריצ'רד קטון הוא אחד מגדולי החוקרים של המוח. הוא גילה בעצם את הפעילות החשמלית של המוח. הוא היה בליברפול באנגליה, והוא מתאר את הפציינט כך. בשינה עמוקה ניתן היה להבחין במצב מאוד מוזר בבית הבליה. הוא היה נסגר כמו באבית, כך שהנשימה חדלה לחלוטין. בעוד שתנועת בית החוזה והבטן העידו על מאמץ נואש לחדשה. עוצמתן של התנועות התגברה במשך דקה, דקה וחצי, צבע אורו הפך לכחול, רמת החמצן ירדה, עד שלפתע, כאשר נדמה היה לצופה מהצד שקיימת סכנת חנק של ממש, הסתלקה החסימה בלאור, סדרת נשימות ארוכות הופיעה והכיחלון נעלם מאורו. אירועים אלה לא הקיצו כלל את החולה. אם באמצע האירוע של הפסקת נשימה הקיץ החולה משנתו, חדל האירוע מיד. זה תיאור קלאסי של תסמונת דום נשימה בשינה, שנעשתה כאמור במאה הקודמת.
התיאור המעבדתי הראשון נעשה בגרמניה על ידי חוקר בשם, רופא בשם ג'רארדי. הסיפור הוא מעניין, זה פורסם ב-1960, כולם התעלמו ממנו, מצאתי את ג'רארדי, דיברתי איתו בטלפון והוא התחיל לפקוט. הוא אמר לי, אני עוקב אחרי התפתחות התחום, אף אחד לא הזכיר אותי כראשון ששם במעבדה חולה פיקוויקי והראה שהוא מפסיק לנשום בשינה. הוא הפך להיות רופא שיקומי בגבול צרפת גרמניה ובעצם נשכח, נעלם לחלוטין מהספרות הרפואית, משום שהמאמר הזה פורסם בגרמנית ולא קוראים גרמנית בספרות הרפואית. וכאן יש סיפור מעניין. וזה על אדם שצייר אינדיאנים בשם ג'ורג' קטלין. ובחיפושיי אחרי ההיסטוריה של התופעה, מצאתי שישנו ספר שנקרא The Breath of Life, נשמת החיים. והספר הזה נכתב על ידי ג'ורג' קטלין, ואם מישהו מכם היה בסמיתסוניאן בוושינגטון, יש אגף שלם של תמונותיו של ג'ורג' קטלין. קטלין היה עורך דין אמריקאי, שהיה הראשון שחקר את אורחות חייהם של האינדיאנים. הוא היה בעצם האנתרופולוג הראשון, אם תרצו. הוא עשה מסעות ברחבי ארצות הברית וצייר אינדיאנים. זה פורטרט עצמי שלו, היה גבר מאוד נאה. הוא חי בין 1796 ל-1872. המאמר הזה, הספר הזה, ויש לי עותק שלו, העותק הזה הוא שלי מ-1872, זה, הספר יצא בשש הוצאות. זה מ-1861 הייתה הוצאה ראשונה. ובספר הזה הוא חוקר מה שנראה לו הבדל במצב הבריאות בין אינדיאנים לבין אנשים שגרים בערים מהגזע הלבן. והוא מצא שהאינדיאנים יותר בריאים. והוא הגיע למסקנה שהבריאות של האינדיאנים קשורה בזה שהם ישנים עם פה סגור. הם לא נושמים בלילה דרך הפה. ועוד אנשים שגרים בערים בחדרים מחוממים יותר מדי, פותחים את הפה בלילה ונוחרים ומקיצים בבוקר עייפים ויש להם הרבה יותר התקפי לב והרבה יותר מקרי מוות. הציורים שלו יפהפיים, כאמור יש אגף שלם בסמיתסוניאן של הציורים שלו, ואז הוא גם מצייר אנשים ישנים. אין בעל חיים בטבע למעט האדם שישן בפה פתוח. אני מאמין שהרגל מגונה זה קיים רק בחברות עירוניות, שבהם ישנים האנשים בחדרים דחוסים ומחוממים יתר על המידה. לעומת התינוקות של לבני האור, התינוק האינדיאני, כמו גורי חיות בסביבתם הטבעית, נושם אוויר נקי שאינו מחומם דרך אפו בלבד. במקרים יוצאי דופן, שבהם מנסה התינוק האינדיאני לנשום בשנתו דרך פיו, כופה על האם בתקיפות, או אפילו באכזריות, אם יש בכך צורך, את חוק הטבע. היא סוגרת את פיו בכף ידה עד שהוא חדל ממנהגו המגונה. ואז הוא מצייר, אדם שישן עם פה סגור, ותראו את השלווה וצביעות הרצון על פניו, ואת הסבל שנסוך על פניו של אדם שישן עם פה פתוח. עכשיו, הוא שם לב שהמנהג הזה עם פה פתוח ממשיך גם במצב העירות. ואז הנה ילדי האינדיאנים והפה שלהם סגור, והנה הילדים של לבני האור ואצל כולם הפה פתוח. סקרן אותי האם רופא הפוזנגרון קראו את הספר שלו. ומצאתי בספר מאותה תקופה תמונה יפהפייה שאומרת שהם כן קראו את הספר שלו. זה נקרא ילדות עם אדנואידים. עכשיו שימו לב לפה, הפה פתוח אצל כולם. אחרי שגיליתי את הסיפור הזה של ג'ורג' קטלין החלטתי לבדוק את הנושא בעצמי. אמצע שנות ה-80, אחרי שחזרנו מבוסטון, אגב, לספר שלו, בהוצאה השישית, הוא קרא Shut Your Mouth. במקום ה-Breath of Life, Shut Your Mouth. אבל לקחנו קבוצה של צעירים, שהיו בריאים לחלוטין, וסגרנו להם את האף בשינה. לזאת קראו בתיה, ומתוך 10 שישנו במעבדה, בשניים, באותו לילה, בלילה הראשון, סגרנו להם את האף, הופיעו הפסקות נשימה בשינה, כאילו שהם היו פציינטים שמופיעים אלינו בדרך כלל 20 שנה יותר מאוחר. כלומר, התובנה של ג'ורג' קטלין, שצריך לנשום דרך האף בשינה, היה לה בסיס פיזיולוגי.
ואני לא אכנס לנושא הזה, אבל היום אין ספק שנשימת אף שומה מנשימת פה. ישנם חיישנים באף שמכינים את האוויר, מזרזים את תהליך הנשימה, והם חיוניים לבקרה של מחזוריות הנשימה. למה התסמונת הפכה להיות כל כך נפוצה? אפשר לתאר את התסמונת הזאת כקרחון, שיש לו חלק קטן מאוד מעל פני המים וחלק עצום מתחתיו. כאשר הסכנות למערכת הקרדיו-וסקולרית כולם שקועות עמוק בתוך הים, והסימפטומים שאנחנו רואים הם על פני המים. אם אנחנו מסתכלים על רישום, ופה רישום שעשינו עם קטטר בתוך העורק שמודד את לחץ דם העורקי בצמוד להפסקות הנשימה בשינה. אז פה ישנה הפסקת נשימה, ופה ישנה הפסקת נשימה, וזה לחץ הדם בשינה. עכשיו תראו לאיזה גבהים עולה לחץ הדם. 225 על 130 כאשר הוא מחדש נשימה. שימו לב, עד לכאן הפסקה, 1, 2, 3, 4, 5 נשימות, בזמן הזה לחץ הדם קופץ ל-225 על 130, וגם כאן וגם כאן, וכל אחת מ-600 הפעמים שהוא הפסיק לנשום, לחץ הדם עולה ל-225 עד 130. זה לא השיא. ראינו גם שזה מגיע ל-260, 270 על 160, 170. כלומר, בלילה, עם חידוש הנשימה, המערכת כולה מתגייסת, ולחץ הדם עולה לגבהים שאנחנו ממש לא מכירים אותם. ואז חזרנו לנתונים שלנו על עובדי התעשייה, וכאשר השווינו את הקבוצה שהיה לה יותר מ-10 פעמים הפסקות נשימה בשעה, לאלה שהיה להם פחות, והשווינו למי הייתה היסטוריה של לחץ דם, ראינו שפה 36% היה להם לחץ דם, ופה רק 7% היה לחץ דם. ופרסמנו את זה, וזו הייתה הפעם הראשונה שהצביעו על קשר אפשרי בין לחץ דם, יתר לחץ דם, לבין הפרעות נשימה בשינה. המחקר הזה הביא אותנו למחקר נוסף שפורסם בשנת 2000, אחרי סדרת מחקרים קטנה, על אוכלוסייה גדולה מאוד של פציינטים. בדקנו פה למעלה מ-3,000 פציינטים, זה פורסם בבריטיש מדיקל ג'ורנל, והראינו בצורה ממש מתמטית את הקשר בין הסיכון ללחץ דם לבין החומרה של הפסקות הנשימה בשינה. אז אם יש למישהו פעם בדקה הפסקת נשימה, יש לו פי שניים יותר סיכון ליתר לחץ דם. המאמר הזה היום הוא אחד מנכסי צאן הברזל של כל תחום תסמונת דום נשימה בשינה מבחינה רפואית. וכאן לקחנו בחשבון את כל גורמי הסיכון האפשריים, את ההשמנה ואת העישון ואת קיומן של הפרעות אחרות. הקשר הזה הוא קשר ישיר בין הפסקות הנשימה לבין יתר לחץ דם. אז היום אנחנו יודעים שדום נשימה בשינה קשור בשבץ מוחי, קשור בעלייה בתנגודת לאינסולין, שזה המצב המקדים לסכרת, יתר לחץ דם, הפרעות קצב, התקפי לב, בעיות בזיכרון, בעיות בריכוז ובסיכון מוגבר לתאונות עבודה ותאונות דרכים. ואז יום אחד אני בכינוס באוסטרליה על דום נשימה בשינה בעיר שנקראת קרנס, יפהפייה, יערות גשם, טרופים, והמערכים מביאים לנו מרצה שהוא המומחה, אחד המומחים העולמים לטרשת. הוא נותן לנו הרצאת אורח, לא קשורה בכלל בשינה. הוא מסביר לנו שטרשת, וכאן זה עורק, העורק הזה בנוי מכך שיש על הדופן שלו שכבה של תאים שנקראים תאי אנדוטל, זה הציפוי הפנימי של העורק, והעורק מתחיל להיסתם בערך בגיל בין 10 ל-20, וזה הולך מחמיר עם הגיל, 40 עד 50, 50, 60 וכדומה. ובסום ההרצאה שלו, והוא מספר לנו, שהיום אנחנו יודעים שטרשת זה מחלה דלקתית. כלומר, דלקת גורמת לסתימה של העורק בצורה הדרגתית. ובציום ההרצאה הוא אומר לנו, תראו, הפציינטים שלכם שמפסיקים לנשום בשינה, אני בטוח שיש להם בעורקים דלקת. והוא משתמש בטרמינולוגיה שנשמע לי מוכרת. כל המונחים שהוא השתמש בהם, אני הכרתי אותם. מאיפה הכרתי אותם? רעייתי, שסיימה את הדוקטורט בפקולטה לביולוגיה, עסקה בדלקת כעבודת דוקטורט. ודלקת שנגרמת על ידי עקה חמצונית. עקה חמצונית נגרמת על ידי מולקולות שהן רעילות בעיקר לשכבה הזאת של התאים. חזרתי ארצה ואמרתי לה, אנחנו חייבים לעבוד ביחד. צריך לחבר את המומחיות שלי והמומחיות שלך, מפני שמה שהוא סיפר, יש פה כנראה את הבסיס
לכל ההסבר מדוע הפרעות נשימה בשינה גורמות להתקפי לב, ליתר לחץ דם, לשבץ מוחי. הכל מתחיל בטרשת. לקח לנו קצת זמן להקים מעבדה, וההנחה שלנו הייתה שדום נשימה בשינה מזרז את תהליך הטרשת. עכשיו, הגיל הוא בין 20 ל-40. רוב הפציינטים שלנו שמגיעים אלינו הם בגיל 40, הם בקבוצת הסיכון הזאת, שפה מתחילים להתרחש האירועים. והקמנו מעבדה, החלטנו שסליפ זה פמילי אפר, מעבדה משותפת, כאשר לינה תרמה את הידע הביוכימי והביולוגיה של התא, ואני את הידע בשינה, והשערה הייתה שפה אנחנו רואים רישום של לילה שלם של רמת החמצן בדם. וכאשר רמת החמצן עולה ויורדת, עולה ויורדת, ברגע שרמת החמצן חוזרת לרמתה הנורמלית, בשלב הזה נוצרים בכלי הדם מולקולות רעילות, אותם הרדיקלים חופשיים. והנחנו שהרדיקלים החופשיים האלה, הם יוצרים את כל התהליך הפתולוגי שמביא לטרשת, ולאחר מכן להתקפי לב ולשבץ מוחי. עכשיו, לינה כתבה אז מאמר על התיאוריה, שהיום הוא אחד המאמרים הכי מצוטטים בתחום. אגב, מולקולות רעילות נוצרות גם על ידי חשיפה לתדרי גל מסוימים, לאורכי גל מסוימים, לקרינה, לאישון, לזיהום סביבתי, ואנחנו הנחנו שגם דום נשימה בשינה יוצר רדיקלים חופשיים. לא יכול לסכם עכשיו בכמה מילים סדרת מחקרים שנמשכה למעלה מ-10 שנים, אבל אני אנסה לעשות את זה בצורה ציורית. אם אנחנו מסתכלים על אותו עורק שראיתם קודם, שבתוכו מתחילה להיבנת הטרשת, מסתובבים בעורק הזה תאי דם לבנים, מסוגים שונים. יש לנו נוטרופילים, יש לנו לימפוציטים, יש לנו מונוציטים. התאים האלה מסתובבים, עליהם יש מולקולות מיוחדות שמאפשרות להם להידבק לרקמה ברגע שצריך אותם. יש נניח פצע, התאים רצים לשם, המולקולות האלה מאפשרות להם להידבק לתא ולעשות את הפעולה של המערכת החיסונית. זה במצב שבו רמת החמצן תקינה. אם אנחנו עוברים למצב שבו רמת החמצן עולה ויורדת, פתאום נוצרות על פני התאים הלבנים הרבה יותר מולקולות הדבקה, שימו לב. גם על התאים האלה, תאי הציפוי, נוצרות מולקולות הדבקה, והתאים מתחילים להידבק לדפנות. ואת זה הראינו גם בפציינטים, וגם כאשר לקחנו תאים של אנשים בריאים ושמנו אותם בצלחת, ואת הצלחת הכנסנו לתא שרמת החמצן עלתה וירדה, כמו בעורקים של פציינטים. והנה הנוטרופיל, הוא מוציא על פניו את המולקולות ההדבקה האלה, הוא נדבק לתא הזה. ההגנה של התא מפני הנוטרופיל, שהוא ניתק ממנו והנוטרופיל מת. בהשפעה של ירידה ברמת רווי חמצן, התא הזה חי הרבה יותר, הוא לא מת. ואז הוא גורם לנזק לתאים הללו. אז זאת דוגמה לתא אחד, וזאת דוגמה למונוציטים, שהם חודרים דרך השכבה הזאת, הופכים למה שאנחנו קוראים תאי קצף, שמתחיל את התהליך הדלקתי והתרשתי. והלימפוציטים, שהם בעצם תוקפים ישירות ופוגעים את האנדותל. זאת סדרת מחקרים שנמשכה למעלה מ-10 שנים, שהוכיחה שבעצם התהליך מתחיל בדלקת. העלייה והירידה ברמת הריווי בחמצן יוצרים בתוך העורק דלקת, הדלקת הזאת גורמת לתקיפה של הציפוי של התאים, והעורק בעצם מסתייד. עכשיו, איך אנחנו יודעים שבאמת זה כך? יש בדיקות שמאפשרות לנו לבדוק את הקשיחות של העורק. עורק שנמצא במצב תרשתי לא יכול להתרחב ולשנות את הקוטר שלו על פי כמות הדם. ברגע שיש בעורק נורמלי צורך בהתרחבות, מופרש חומר מסוים, ניטריק אוקסייד, שגורם לו להתרחב. אם הוא צריך להתכווץ, הוא מתכווץ, יש לו גמישות. מה אנחנו עושים בכדי לבדוק את זה? אנחנו בודקים את קוטר העורק ביד, זה קוטר העורק, לאחר מכן חוסמים את זרימת הדם
מודדים במשך 10 דקות את קוטר העורק, חוסמים ל-5 דקות את זרימת הדם ליד, ולאחר מכן משחררים. ההבדל הזה בין העורק לפני חסימת הדם לאחר מכן, נותן לי אינדיקציה האם העורק גמיש או לא גמיש. עורקים לא גמישים לא משנים את הקוטר שלהם. הקוטר לפני והקוטר אחרי הוא בדיוק אותו דבר. לאחר מכן, שימו לב שבאדם הזה ישנה עלייה בקוטר העורק. פציינטים עם דום נשימה בשינה, שמקיצים משינה, המצב שלהם הוא כזה. וזה אומר שאותם התהליכים הדלקתיים תרשתיים שהוכחנו גם בצלחת המעבדתית וגם על ידי בדיקות ביוכימיות, אכן פוגעים ביכולת העורקים להתגמש. עכשיו, היום אנחנו יודעים שהמצב הזה, שקוראים לו endothelial dysfunction, בעצם הוא גורם הסיכון מספר אחד, שהוא המכנה המשותף של עלייה ברמת כולסטרול, של אורח חיים ללא פעילות, של מה שאנחנו קוראים היום התסמונת המטבולית, של סכרת, של עישון וכן הלאה וכן הלאה, והוא מתווך בין התוצאות הקליניות, שזה התקף לב, שזה בעיות בזקפה בגברים, זה בעיות בכלי דם היקפיים, דמנציה, מוות פתאומי וכן הלאה וכן הלאה. וזה המצב, endothelial dysfunction. אז היום אנחנו יודעים להגיד שתסמונת דום נשימה בשינה, התוצאה העיקרית שלה זה endothelial dysfunction. כלומר, הסתיידות כלי הדם, וכתוצאה מכך כל התוצאות הקליניות האחרות. איך מטפלים בתסמונת? יש סדרה של טיפולים, אני אגע רק בחלק מהם. אני חייב להגיד לכם שבשנים הראשונות היינו מאוד מאוד אגרסיביים, והטיפול היה על ידי פיום הקנה. מנתחים את הפציינט, פותחים לו חור בקנה הנשימה, עושים לו פיום, מכאן השם פיום הקנה. בלילה הוא פותח את הפקק ונושם דרך כאן, עוקף את החסימה והתופעה נעלמת. עשינו את זה לכמה פציינטים מאוד מאוד קשים. פציינט בדרך כלל לא אוהב את הטיפול הזה, אבל במקרים שאין שום טיפול אחר, זה טיפול מציל חיים. הטיפול ללא שום ספק, הנפוץ ביותר, וכבר אני יודע שיש פה בקהל כמה אנשים שמדי לילה נהנים ממנו, זה על ידי מה שאנחנו קוראים CPAP, Continuous Positive Air Pressure. אדם הולך לישון עם מסכה, דרך המסכה דוחסים אוויר בלחץ של בין 6-12 סנטימטר מים, הלחץ הזה מוניע את הקריסה של הלוע ותופעות דום הנשימה נעלמות. עכשיו זה מאוד מעניין הסיפור של התסמונת של הדבר הזה. הממציא שלה הוא קולין סליבן מאוסטרליה, בחור צעיר, שהגה את הרעיון, ומדי לילה הפציינט היה מכין עיסה דביקה על הפנים בשביל לקבל את התבנית של האף. אתם יכולים לראות, תבנית של האף, כאן היו עושים שני חורים לחבר את הצנרת של המכשיר, ואז הוא היה הולך לישון, מחזיק את זה כמה דקות כדי שזה יתייבש, והוא היה הולך לישון עם המכשיר, המכשיר היה נבנה עבור אותו הלילה. וככה זה היה נראה. קולין לא האמין שאנשים ישנו עם זה. ואם מסתכלים על הסטטיסטיקה שלו, בין 1985 ל-1996 היו לו 60 פציינטים, זה הכל. אגב, יש פה עוד פציינט אחד בישראל ב-1986. היה לי פציינט מעיר מסוימת, בעל אמצעים, עשו לו פיום הקנה, לא אהב את זה, הוא טס לסטנפורד לניתוח אחר, שגרם לו לתופעות לוואי, ואז יום אחד הוא הזמין אותי להתייעצות, סיפרתי לו על ידיד באוסטרליה שמספרים שיש לו פתרון פלא, הוא אומר צלצל אליו, אני מצלצל, וקולין סליבן, שבמקרה עשה את ההשתלמות שלו אצל ידיד טוב שלי בטורונטו, אומר לי, תשמע, יש לי אסיסטנט בשם רון, שיש לו משפחה בתל אביב, אני בטוח שהוא ישמח לבקר אותם, תוך שבועיים הוא אצלך. הבחור הזה מגיע עם מכשיר בגודל השולחן הזה, ובלילה אנחנו עושים את כל הפרוצדורה הזאת עם העיסה על הפנים ומחכים שזה יתייבש. אגב, אני חייב לספר לכם שהפציינט הזה ממקום מגוריו ועד הטכניון, הוא אירח את רון אצלו בבית, עשה תאונה, הוא כמעט הרג אותו, הוא נרדם בנהיגה. אני לא אשכח את הרגע שהתחלנו להפעיל את הלחץ במכשיר, ובנקודת זמן מסוימת הפסקות הנשימה של אותו אדם נעלמו לחלוטין. אגב, אצלו גם הפסקות הנשימה היו קשורות בהפסקות בפעילות הלב, היה לו מה שנקרא אסיסטוליות, זה היה ממש סכנה.
וזה נעלם לחלוטין, פשוט נעלם לחלוטין. כל לילה הוא היה מורח את הפנים, אשתו הייתה יבשת, היו מחברים את זה. אני חייב להגיד שהטיפול הזה התקבל בצורה סקפטית. אליוט ויצמן, הוא היה מגדולי קלינאי השינה של כל הזמנים, פרסם שוב בתנך של הרפואה, ב-New England Journal of Medicine, ב-1983 מאמר, שבו הוא קבע, Our experience thus far suggests that nasal continuous positive airway pressure will often fail or be impractical. עכשיו אני רוצה להראות לכם מה קרה לשתי החברות שהתחילו לייצר את המכשירים ב-1996. אחת זאת רספירוניקס והשנייה זה רסמד, 3.74 ביליון דולר, 2.75 ביליון דולר. רספירוניקס נמכרה לאחרונה לפיליפס מדיקל ב-5.2 ביליון דולר. אני חושב שרסמד היום שווה משהו כמו 6 מיליון דולר. כלומר, יש פה תעשייה של 15 ביליון דולר. כאשר ב-1983 אמרו שאף אחד לא ישן עם זה. אגב, קולין בעצמו לא האמין שישנו עם זה, הוא לא הוציא על המכשיר פטנט. לא הוציא עליו פטנט. ושאמריקאים, רספירוניקס היא אמריקאית ורסמד היא אוסטרלית, כשאמריקאים באו אליו והציעו לו לעבוד ביחד, הוא שאל אותם, ומה אני אקבל? ואז זה כבר הפך ל... אגדה בחוגי אנשי השינה, הם אמרו לו, אתה תקבל פרומיל אחד מכל ההכנסות שלנו מחוץ לארצות הברית. הוא אמר להם, תודה, חזר לאוסטרליה והקים את רסמד, שכאמור מתחרה היום ברספירוניקס. זאת, אין שום ספק, מהפכה טיפולית. היום המכשירים הם מודרניים, המכשירים קטנים, הם שקטים, יש סוגים שונים של מסכות, יש סוגים שונים של משאבות, יש משאבות אוטומטיות שמתחילות לפעול אחרי שאדם נרדם, זאת תעשייה שלמה. והיה לי, אני זוכר, בסוף שנות ה-80, סטודנט בשם נתן, שכחתי מה שם המשפחה שלו, מהנדסת מכונות, וניסינו אז לעניין את אנשי הנדסת מכונות בזה. אמרתי להם, חבר'ה, אין פה שום פטנט, אבל אמרו לי, בי ישן עם זה. אז הנה, ישנים עם זה, ולא צריך יותר לסגור לו את האף על מנת למנוע את הנחירה, פשוט לשים לו את המסכה והוא ישב כל הלילה. צורת טיפול אחרת היא על ידי התקנים דנטליים, פחות נפוץ בארץ, קיים בארצות הברית. אדם הולך לישון עם שיניים, אם תרצו, תותבות, שבעצם דוחסות את הלסת קדימה ומשאירות מפתח יותר רחב למעבר אוויר. היום יש כבר 60 חברות שעושות את ההתקנים האלה, יש שני רופאי שיניים בארץ שעושים את זה. יש גם שיטה אחרת. השיטה הזאת אמנם היא מ-1917, זה פטנט אמריקאי, פשוט תופרים כדור טניס בגב שמונע את השכיבה פרקדן על הגב, מכריח את הפציינט לישון על הצד, וכאן הנחירות הן פחות והפסקות הנשימה הן פחותות. באותה שנה גם היה פטנט נוסף, וזה לסגור את הפה בשינה. מישהו כנראה קרא את הספר של ג'ורג' קטלין והחליט לעשות משהו בנושא הזה. עכשיו, לקראת סיום, דיברתי עד עכשיו על חצי הכוס הריקה. אני רוצה לדבר עכשיו על חצי הכוס המלאה שמעסיקה אותנו ב3-4 שנים האחרונות, בעצם מ-2006. ואמר מי שאמר, We may not know whether a glass is half full or half empty, it depends on whether you are pouring or drinking. ויש לדום נשימה בשינה כנראה גם חצי כוס מלאה, עם איזה תנאי מסוים שאני אמרתי גם. אני בשנים האחרונות התחלתי להתעסק בנושא של תמותה. האם באמת דום נשימה בשינה קשור בתמותה? והיות ויש לנו את אחת המעבדות הגדולות בעולם, המספרים שאנחנו בודקים הם מאוד גדולים, המחקר הזה הוא 15,000 איש, ומה שמצאנו זה הדבר הבא. ראשית, הסיכון לתמותה באמת עולה עם חומרת התסמונת, ורוב האנשים פה הם לא מטופלים. פה יש עד 10 הפסקות נשימה בשעה, פה יש למעלה מ-40, ואתם יכולים לראות שזה עולה. אנשים שיש להם פחות מ-30, כנראה שאין להם סיכון לתמותה. אבל שימו לב מה קורה לאנשים שיש להם תסמונת חמורה במיוחד, מעל 50. וזה קבוצות הגיל. מה שעשינו פה, לקחנו את כל 20, גילאי 20 עד 29 שנבדקו אצלנו, השווינו לתמותה באוכלוסייה של 20 עד 29. זה פי 10. השווינו את הגילאים של 30 עד 39, זה בערך פי 5. 40 עד 49, זה בערך פי 3. ומעל גיל 50 אין יותר תמותה. כלומר, עברת את גיל 50, אין לך סיכון גבוה יותר למות מאשר לאדם באותו גיל שלך באוכלוסייה הכללית.
אנחנו פרסמנו את זה, וכולם שוב גרדו את הראש ואמרו משהו מוזר שם במידל איסט. והחלטתי לבדוק את זה בצורה קצת יותר ממוקדת, ובדקנו את התמותה של אנשים מבוגרים עם דום נשימה בשנה מעל גיל 65. והיות ויש לנו עשרות אלפי פציינטים, בחרנו קבוצה ומצאנו תוצאות מדהימות. על פי התמותה באוכלוסייה הכללית, זאת הייתה בשבע שנות מעקב, זאת הייתה הירידה במספר האנשים, כלומר התמותה הייתה צריכה להתנהג כך. אבל התמותה התנהגה בצורה כזאת. אם אנחנו מסתכלים על כל האנשים שהיה להם בין 20 ל-40 הפסקות נשימה, ציפינו ל-40 מקרי מוות, היו רק 17 מקרי מוות. באנשים עד 20 אירועים בשעה, צפינו 40 מקרי מוות, היו רק 28 מקרי מוות. אנשים קשים במיוחד, מעל גיל 40, צפינו ל-28 ומצאנו 28. כלומר, באנשים מעל גיל 65, שסובלים מדום נשימה בשינה, חיים יותר מאשר באוכלוסייה הכללית. פה כבר נכנסתי לאימות של ראש בראש עם האמריקאים. למה? ישנו מחקר בארצות הברית שנקרא The American Sleep Heart Health Study. המחקר האמריקאי לבריאות השינה והלב, שעד היום עלה ל-NIH, אני מעריך, $50 מיליון. למה ה-NIH מוכן לשלם $50 מיליון? שכל הזמן הם טענו שדום נשימה בשינה גורם למוות. אם אתה לא מטפל בדום נשימה בשינה, זה הורג את הפציינטים. והנה אני בא ואני אומר להם, חבר'ה, לא רק שזה לא הורג את הפציינטים, זה מעריך את החיים שלהם. דבר ראשון, הם צריכים להגיע לגיל 65. לאט לאט. עד גיל 65 אתה בסכנה. עברת את גיל 65, זה משהו אחר. והם לא אהבו את זה. אבל תכף תראו מה קרה. הם אמרו שהפציינטים שלי, שהגיעו לגיל, שלנו, שהגיעו ל-65, הם היו בריאים באופן מיוחד. הנה יתר לחץ דם. שימו לב כמה מהאנשים שלנו, 60% מהם יש להם יתר לחץ דם. מחלות לב, 30%. סכרת, 30%. אלה אנשים חולים, זה לא אנשים בריאים. ולמרות זה, הם מאריכים חיים לעומת האוכלוסייה הכללית. ואז הם פרסמו את המאמר שלהם, Sleep Disorder Breeding and Mortality, a Prospective Cohort Study, זה אותו מחקר של $50 מיליון, ומה הם מראים? אנשים מעל גיל 70, אין יותר תמותה בדום נשימה בשינה, אפס. וזה פורסם באחד העיתונים הרפואיים המובילים ביותר. אז מה קורה פה? וכאן, זה מה שאנחנו עוסקים במחקר היום, בניסיון להבין מדוע הקוס שהייתה חצי ריקה פתאום מתמלאת. וזה מרתק. ב-2006, לינה ואני העלינו את ההשערה שישנו תהליך שנקרא ischemic preconditioning, מעין אימון של הלב שמאפשר לאנשים לשרוד טוב יותר התקפי לב אם יש להם דום נשימה בשינה. וההשערה שלנו הייתה כזאת. דום נשימה בשינה יוצר, ואני אתן רק אחד המנגנונים שדיברנו עליהם, עלייה בחלבון שאחראי ליצירת כלי דם חדשים. רמת החמצן יורדת, הגוף מנסה להתגבר על זה, מייצר חלבון, הוא נקרא VEGF, למי שזה במיוחד מסקרן אותו, שיוצר כלי דם חדשים. עכשיו, מה זה התקף לב? בהתקף לב, העורק הזה נסתם, אין הזרמת דם, העורק הזה נמצא נניח פה, אין הזרמת דם לשריר הלב, ויש נזק לרקמה הזאת. אם הנזק הוא גדול, זה יכול להסתיים במוות. עכשיו, תארו לעצמכם, שלאזור הזה היו מגיעים עוד כלי דם, שהיו מספקים לו דם, הוא היה ממשיך להתכווץ. כלומר, הסתימה של העורק הזה לא הייתה משנה לו. וההשערה שלנו הייתה שבגלל השינוי ברמת הריווי של החמצן, בגלל הירידה כל דקה ברמת ריווי חמצן, כלי הדם האלה אצל חולים בדום נשימה בשינה הם בכמות הרבה יותר גדולה מאשר אדם בלי דום נשימה בשינה. וסתכלו על שני הלבבות האלה, זה אנגיוגרמה של לב. הנה כל כלי הדם בלב הזה, ותראו כמה זה יותר כהה כאן. בלב הזה יש הרבה יותר מה שאנחנו קוראים קולטרלים. כלי דם נוספים שהתפתחו כתוצאה מסיבה שאנחנו לא יודעים. ולפני חצי שנה התפרסם מאמר בעיתון רפואי מוביל, Occurrence of Coronary Collateral Vessels in Patients with Sleep Apnea and Total Coronary Occlusion. קבוצה גרמנית בדקה את ההשערה של לוי מחיפה ובדקה אנשים שעברו דרך מעבדת הצנתור בבית חולים שלהם עם דום נשימה ובלי דום נשימה, והוכיחה שבאנשים עם דום נשימה יש הרבה יותר כלי דם
מאשר באנשים בלי דום נשימה בשינה. וזו ההוכחה לתיאוריה שלנו שמסבירה מדוע האנשים האלה יותר מוגנים, מדוע הם פחות נפטרים. ובאמת השלוש-ארבע שקופיות האחרונות, קצת על התרומה של המעבדה שלנו לתחום הזה. אז ראשית, כפי שאמרתי, הקמנו את ה-Technion Sleep Disorder Center בסוף שנות ה-70, בתגובה לביקוש של הציבור. יש לנו ארבע מעבדות, ישנו אצלנו עד היום כמעט 150 אלף איש. כתוצאה מזה שאני בטכניון וקרוב לטכנולוגיה, פיתחנו גם ציוד רפואי שקשור בשינה. זה חיישן שמודבק מתחת לאף ונועד לתת סינון ראשוני לאנשים שיש להם דום נשימה בשינה. זה מוצר צריכה לציבור. קיבלנו על זה פרס על Medical Design Excellence Awards. אני לא אשכח, נתתי על זה הרצאה פעם ראשונה לפני 10 שנים, ומישהו שאל אותי בקהל, וכמה זה יעלה? אמרתי, 9.98 בעוד 10 שנים, בדרגסטור. אנחנו עוד לא שם, אבל אנחנו נהיה שם. בהמשך לנטייה להוזיל בדיקות שינה ולהעביר את הבדיקה הביתה, פיתחנו טכנולוגיה למדידת כל נתוני השינה מהאצבע על ידי ניתוח זרימת הדם באצבע. האינפורמציה נאגרת במכשיר הזה, זה נקרא WatchPat, זה נבחר כאחד מהטופ מדיקל אינוביישנס של 2010 על ידי הקליבלנד קליניק. זה היום הבסיס של חברה ציבורית שנקראת איתמר מדיקל. שימוש אחר של אותה טכנולוגיה זה למדידת אותו מצב שתיארתי לכם שנקרא endothelial dysfunction, כלומר התקשחות של כלי הדם. החברה היום מוכרת בעיקר בארצות הברית בסדר גודל של 12-13 מיליון דולר לשנה. ב-1997 הקמנו בבוסטון את Sleep Health Centers, שנבנה על פי המודל של מרכז השינה של הטכניון. בעצם כל תוכנית השינה של ה-Harvard Business, Harvard Medical School נעשית ב-Sleep Health Center. היום יש לנו 29 סניפים במסצ'וסטס, ברוד איילנד, בקונטיקט, בניו יורק ובאריזונה. זה היום נחשבת לרשת היוקרתית ביותר והמעולה ביותר שיש בארצות הברית. לטכניון יש שם אחוזים. ואני חושב שאנחנו בכיוון, כמו שהסינים אומרים, superior doctors prevent the disease, mediocre doctors treat the disease before evident, inferior doctors treat the full blown disease. ואנחנו עוברים מה-inferior למדיוקר לסופיריור באמצעות הסקרינר ובאמצעות מכשיר היד. חוץ מאחד, אף אחד לא נרדם. תודה רבה.